ערב טוב לכולם. כמו שאתם שומעים ויודעים מן הסתם, המצב בארץ, המצב הפוליטי, בעיקר אצל המפלגות הדתיות, החרדיות, רועש וגועש. הוציאו אתמול קלטת של הרב עובדיה משנת 2008, אומר מה שאומר, והארץ רועשת וגועשת. מה שלא יהיה, מה שלא יהיה, אנחנו הקטנים, אנחנו הרי לא יודעים את כל הפרטים, מה יש, מה אין, מאחורי הקלעים, תודה. מאחורי הקלעים, אנחנו לא יודעים מה קורה. בודדים יודעים, ובעיקר הקדוש ברוך הוא יודע. אבל אנחנו, דבר אחד כן יודעים, זה בכל מקום שיש פילוג, לא משנה, הסיבות יהיו מוצדקות, לא מוצדקות, זה כבר לא רלוונטי יותר. ברגע שנוצר פילוג, תמיד שני הצדדים מפסידים. בפילוגים כולם משלמים. במיוחד עכשיו, שייתכן מצב שבסוף אף אחד לא יהיה בממשלה. כי צריכים לפחות 4 מנדטים כדי להיכנס. ואם לא יהיה לכל אחד 4, יהיה לו 3 3/4. אז בסוף שניהם יישארו בחוץ. זאת אומרת, הלכו מאות אלפי קולות של בעלי תשובה, של חרדים, הלכו להזזל, התבזבזו. לפני שבכלל ממשיכים, יש בכלל שאלה אם מותר להצביע לכנסת או לא. כמו הרבה שאלות בעולם שהתחדשו בדורנו, בכל מיני עניינים שלא היו קיימים לפני 1,000, 2,000 או 3,000 שנה. גם היום יש שאלות שיש עליהן מחלוקת הפוסקים. יש כאלה שטוענים שבכלל אסור להצביע ואסור לשבת בכנסת של האפיקורסים, של המינים, של הרשעים, של הכופרים בתורה וכו' וכו'. יש עוד כמה תארים, רק אין זמן. ויש כאלה שאומרים מותר לשבת, מצווה לשבת, חייבים להילחם, חייבים לשבת. השאלה, מילא אם היה צד אחד רפורמי, צד אחד אורתודוקסי, אז מה אתה שואל? בסדר, הכל ברור. אלה אומרים ימין, אלה תמיד יגידו שמאל. אבל אני לא מדבר על מחלוקת בין אורתודוקסים לרפורמים. אני מדבר על אורתודוקסים נגד אורתודוקסים. זה הרב הזה, ראש העדה הזאת, אומר אסור, והוא אומר מותר ומצווה. איך ייתכן? איך אפשר ליישב את זה? התשובה היא שאלה של סברה מאוד מאוד הגיונית ועמוקה. מה לדעתכם עדיף? עדיף להילחם מבחוץ או עדיף להילחם מבפנים? מה אתם אומרים? אני אשאל אתכם שאלה. הפלסטינאים נלחמים בנו הרבה שנים. כשערפאת וחבריו עם אח שימם היו יושבים בטוניס, הדבר היחיד שהם יכלו לעשות לנו זה פיגועים קצת בחוץ לארץ, בכל מיני שגרירויות, להתקיף פה ושם איזה שגרירות פעם בשנה, שנתיים, לנסות לחטוף מטוסים, אז זה היה יותר קל. ומדי פעם, לא הרבה, מדי פעם איזה פיגוע בארץ. ניסיון לחדור דרך החוף, כל מיני כאלה. בקיצור, רמת הטרור אז, מי שקצת מכם, אתם צעירים, לא מתקרב למשהו היום. לא היה כזה דבר כל יום, כל יומיים, כל 3-4 ימים התקפה. לא היה, גם לא היה אוטובוסים מתפוצצים. כל זה התחיל רק אחרי שהשמאל הביא את כל המחבלים, ערפאת וכל רבי המרצחים, הכניס אותם לתוך ישראל, ומאז הם השתרשו בתוכנו, עשו יד אחת עם חלק מערבי ארץ ישראל, אני מדגיש חלק, לא כולם. יש כאלה אזרחים טובים שלא מרדו במדינה. גם אם יש להם דעות מסוימות שהם נגד היהודים וכו', אבל לא כולם הם טרוריסטים, זה נכון, זו עובדה. אבל מספיק שכמה מאות מהם כבר יהיו טרוריסטים מתוך 1.5 מיליון שגרים בארץ, זה מספיק, יש לך כבר כמה מאות מסתובבים, זה חומר נפץ מסתובב על שניים, כן? עשו יד אחת עם חלק מערביי ישראל, ומתוך ישראל כל ההישגים שהם הגיעו ב-20 שנה האחרונות מאז הסכם אוסלו הארור, הכל מבפנים. מתוך, מבפנים הרבה יותר קל, כמו הסוס הטרויאני.
החדירו מחבלים לתוך החומות, החדירו חיילים לתוך החומות. מה זה, מה גרם לזה? ברגע שאתה כבר בפנים, הרבה יותר קל. מתי יותר קל להשתלט על מחשב של אדם? מבחוץ או כשיש וירוס מבפנים שאתה שולט? בדרך כלל, ההיגיון אומר שמבפנים יותר קל להילחם. זאת אומרת, אם אתה מושיב 20 חרדים בתוך הממשלה, זה שישית מחברי הכנסת, וממילא הם יכולים להילחם מבפנים, מצביעים, נלחמים, נועמים, משכנעים, עושים עסקאות, ומונעים הרבה חילולי שבת וכל מיני דברים כאלו. מצד שני, אלה שמתנגדים, מה טוענים? הרי הם גם יודעים שמבפנים אפשר להשפיע. הם אומרים, ברגע שאתה יושב שם, עם כל אותם שונאי דת, עם ערבים שונאי ישראל, עם אלה שכל מאווייהם הוא לנגח את התורה ולהרוס את התורה ולא להשאיר זכר מהתורה ומהדת בארץ ישראל. זה בעצם רוב חברי הכנסת, זה מה שהם דוגלים. ברגע שאתה יושב שם במקום הזה, ששם יש כפירה נוראית, אתה נותן להם לגיטימציה. זאת אומרת, אתה אומר, אני מכיר בהם כשלטון, ואני הולך לפי החוקים שלהם. הם קברו חוקי דמוקרטיה, שזה חוקי היוונים. אז אני חי ומקבל על עצמי את החוק שלהם, את השלטון שלהם, ואני הולך בשיטה שלהם, בחוקים שלהם. וממילא אתה ממליך אותם עליך. לכן אלה אומרים מה? לא רוצה לשבת איתכם, לא רוצה כספים ממכם, לא רוצה להצביע לכם, לא רוצה שום דבר, לא רוצה שום קשר איתכם, אפילו חשמל לא רוצה מכם. נפעיל גנרטורים, וככה הם עושים. וחלק מתוכם יש להם כל מיני ילדים שנהרגו בכל מיני התקפות טרור וכולי, והממשלה שולחת להם איזה צ'ק חודשי על זה שמת להם מישהו, והם סרבים לפרוע את הצ'קים האלה. ראיתי איזה רעיון עם איזה חסיד אחד במאה שערים, שבזמן הרעיון הוא פתח איזה מגירה ויראה שם המון המון תשלומים מהממשלה, והוא מסרב לקבל אותם. למה? ברגע שאני מקבל מכם, אני בעצם מצהיר בזה שאני מכיר בכם כשולטים בארץ הקודש. ואיך אפשר להכיר בכאלה שמחללי שבת, אוכלי טרף, לא מאמינים בכלל בהשם, לא מאמינים בתורה, חגים זה לא חגים, הם בעד מצעדי תועבה וגאווה למיניהם. איך אפשר להכיר בהם כשולטים בארץ הקודש? אין לך חילול השם יותר גדול מזה. נשארנו, איך אומרים באנגלית? It's a catch 22. מבוי סתום. עכשיו שאתה שומע צד אחד, הוא משכנע אותך. אתה הולך לצד השני, הוא גם כן משכנע אותך. הצד השני עונה, זה שאנחנו יושבים שם, זה לא אומר לעולם שקיבלנו עליהם כשליטים. אלא הם כפו את השלטון שלהם עלינו, בכוח החוק הזה שהם המציאו, שנקרא דמוקרטיה, והם הרוב. ולכן אין לך ברירה, או שאתה תילחם מבפנים ותציל מה שאפשר, או שלגמרי ימחקו אותך. אז מה עדיף? אז זה באמת שאלה קשה. אם אתם שואלים אותי, זה לא שאלה קלה, אני דעתי שאין ברירה, אין ברירה. חייבים להילחם מבפנים. אולי יום אחד נזכה שיהיו יותר שומרי שבת בממשלה מאשר מחללי שבת, ואז ממילא אפשר יהיה להעביר קצת חוקים קצת יותר יהודיים במדינת היהודים. אבל עד שזה יקרה, בינתיים מצליחים להציל מה שאפשר. כמו שאמר הרב עובדיה זצ"ל בזמנו, אם אתם זוכרים, לפני הרבה שנים, שאל אותו איזה מישהו, מה התועלת להצביע למפלגה חרדית שבסוף במילא חוברת למפלגה חילונית, והופכים לגוש אחד. אז אמר לו, אם הייתם יודעים כמה דברים נמנעים בישיבות, כמה הסכמים מסוימים שהם צריכים שתצביע יחד איתם, אז הם מוכנים לוותר על גזרות שעשו נגד התורה. הנה, עכשיו זו דוגמה מצוינת. הרי עד עכשיו זה הלפיד קבר את האברכים, עינה אותם שנה וחצי, שנתיים, בקושי לא היה להם לפת לחם, חתך להם את התקציבים, נלחם בישיבות, עשו כל מיני צרות וגזרות על ישיבות. איך שהראש ממשלה פיטר אותו, אז הוא כבר לא צריך אותו יותר. מיד הזרימו סכום פיצוי לחרדים, במכה, סכום גדול, לישיבות. זאת אומרת, אני לא יודע אם הם תקנו את כל הנזק, אבל חלק מהנזק שעשו בשנה וחצי האחרונות, מיד פיצו אותם על זה. למה? זה הנקודה. עכשיו תשאלו אותי, אבל מי בכלל רוצה את הכסף שלהם?
מי אמר שמותר לקבל מהם כסף בכלל? הרי הם גם כן נותנים את הכסף לא ברצון, הם נותנים את הכסף מאילוץ. אז אם אני בא עכשיו לחילוני, שם לו אקדח בראש, אומר לו תן $1,000 כי אני צריך ללמוד תורה והוא נותן לי, זה נקרא שהוא תומך בתורה? הוא נותן לי כי אין לו ברירה, יש אקדח. במקרה שלנו חוקי הדמוקרטיה זה האקדח, הוא צריך אותך כדי להיות ראש ממשלה. אבל זה כסף שהחרדים גם אותם. או, יפה מאוד. איך אומרים, הקדמת אותי ב10 שניות. יש כאן בעיה שאנשים לא שמים אליה לב. החרדים לא מקבלים ומעולם לא קיבלו פרוטה מהחילונים במדינה. שיהיה לכם ברור לכולם, אני עומד מאחרי כל מילה שאני אומר. מעולם חילונים לא נתנו פרוטה לחרדים במדינה. שיהיה לכם ברור, אני יודע שהרבה יכעסו ויצעקו ויגיבו כל מיני תגובות מגעילות. זה לא מעניין אותי. אותי מעניינת רק האמת. כשאני אומר הם לא נתנו, בואו אני אסביר לכם משהו. במדינה שלנו משלמים בסביבות 50% מיסים. כולם משלמים מיסים. כל אדם עובד, ערבי, יהודי, חילוני, חרדי, כולם משלמים. אין לך ברירה, בין אתה רוצה, אתה לא רוצה, אתה מרוויח בצ'קים, יש לך תלוש משכורת, אתה חייב שלם, מורידים לך מעבודה. זה לא שעכשיו אני באתי להגיד שהחרדים הם תומכי המדינה והם משלמים 50% צדקה למדינה, לא. בין בהם רוצים, בין בלא, לוקחים להם את הכסף. עכשיו החרדים, אמנם רובם הם תלמידי ישיבות עניים, אמנם, נכון, הרבה מהם לומדים תורה, בסביבות איזה 100,000 אומרים, ויש בסביבות נגיד מעל 1,000,000 חרדים במדינה, חלקם ילדים, חלקם אברכים, וחלקם אנשים עובדים. עכשיו, אלה שעובדים, יש מתוכם המון המון עשירים. יש טייקונים של נדלן, שמרוויחים מיליארדים של שקלים, יש בעלי חברות הייטק, ובעיקר יהלומנים ענקיים, שעושים עסקאות במאות מיליוני דולרים, בבורסה שם ברמת גן, הם מרוויחים הון של כסף. יש גם הרבה שמרוויחים את הכסף שלהם באמריקה, והם תושבי ישראל, הם משלמים מס בישראל. זה חברות של מאות מיליוני דולרים. מורידים להם הון של כסף. זכיתי להכיר כמה כאלה. הם משלמים המון המון כסף על עסקאות שעושים בכל העולם. וממילא, כיוון שחלק מהחרדים משלמים לקופת המדינה כך וכך כסף, ממילא הכסף הזה בסיבוב חוזר לחרדים, עובר מחרדים ועובר לחרדים דרך היד של ביבי וחבריו. גם מה שהערבים משלמים מיסים, סופו של דבר חוזר לערבים. והחילונים שהם הרוב, הם משלמים מסתם את הרוב, הרוב הולך אליהם. וגם אם תאמר שחלק מהכספים היו מגיעים באמת מידיים חילוניות לידיים חרדיות, גם אם תגיד כזה דבר, מה אתה מתלונן על החרדי? אתם קבעתם את חוקי המשחק. אתם קבעתם שבדמוקרטיה כל מי שישב בממשלה יש לו זכות לפי כמה כיסאות יש לו. אתה הרוב, אתה השולט. אבל אתה 10, אז אתה 10 מתוך 120, אז אתה 8%. אז אתה מייצג 8%, ול8% האלה מגיעים זכויות לפי המקח וממכר, לפי המסע ומתן, מה שתצליח לשחות. ואלה רוצים, אלה סוחטים להתנחלויות, ואלה סוחטים לספורט, ואלה סוחטים לכל מיני דברים אחרים. כל אחד סוחט למה שהוא מאמין בו. זהו, זה חוקי הדמוקרטיה. אז מדוע כשזה בא לחרדים, אז זה מעצבן הרבה אנשים, אבל שבא למצעדי תועבה, זה לא מעצבן אף אחד. איך זה יכול להיות? מסקנה סופית, אם תשאלו אותי, הרבה שואלים אותי, כותבים לי אימיילים, אולי עכשיו שהם ישמעו את הדברים האלה, זה יחסוך לי קצת כאב ראש. אין הרבה ברירה, צריכים להצביע, צריכים לעשות את השינוי מבפנים. אולי נגיע ליום אחד שיש שני מפלגות בארץ, חרדים וחילונים. אולי, בינתיים לא הגענו לזה. ואנחנו חייבים להמשיך להראות את האמת של התורה לכל אחינו החילונים. יש הרבה מביניהם שהם אנשים טובים, הם פשוט סתם חיים בחושך רוחני, מעולם לא למדו תורה, לא הראו להם שהתורה אמת, ולפעמים אפילו הם אומרים דברים מאוד מקוממים נגד הרבנים ונגד הדת, או כותבים באינטרנט, אבל בעצם אם באמת תדבר איתם, תראה שהם לא מפלצות, הם פשוט לא יודעים שום דבר אחר, זה שטפו להם את הראש מגיל אפס, וזה מה שהם מבינים, וציירו להם את החרדי כאיזה מפלצת שבא לאיים עליו, וזה באמת מציאות של אי הבנה הדדית. הרבה מן החרדים בכלל לא מבינים איפה החילונים באו, איפה הם גדלו. החילונים בכלל לא מבינים מה זה חרדים. וממילא יש סתם הרבה אי הבנות שגורמות לאיזה בעיה אחת גדולה.
אם היו יודעים להכיר אחד את השני, והיו מדברים, דיאלוג תרבותי, אז ממילא, כמו שאני פעם אמרתי, אם היו מגייסים את החרדים לצבא, תוך שנה כמעט כל הצבא היו בעלי תשובה. כי על כל 100 חרדים יש איזה אחד שיודע לדבר יפה, יודע להציג את התורה, זה דרשן של ערכים, זה דרשן של זה, זה דרשן של ההוא, זה דרשן של הארגון הזה, כל אחד יש לו איזה ארגון, יודעים לדבר, אתה מכניס אותם בצבא, גם אלה שמאזינים לדיסקים, לקלטות, הם יודעים את החומר, יתחילו לשבת בזמן שיושבים בצבא, בין ארוחה לארוחה, בין מבצע למבצע, מדברים, עוד אחד נכנס, עוד אחד נכנס, ומאלה, כל הצבא נהיה שומר מצוות, גם עכשיו כבר הצבא הולך ונהיה יותר ויותר דתי לאומי, המפקדים, הרבה מהחיילים, הרבה מהפייטרים הכי גדולים, הם כולם חובשי כיפה. זאת אומרת, לאט לאט, לא כולם, כן, הרבה, הרבה מתוכם, אבל זה הולך ומתגבר כל הזמן. עד כדי כך שעשו על זה דיון כבר בממשלה. מישהו כבר אמר, לאט לאט הצבא נהפך לדתי. זה כבר יש הרבה שרואים את זה בעין מסוכנת. אומרים, תשמע, מחר מה יקרה? מחר נגיד איזה פקודה, והתורה אומרת אחרת, יעשו נגדנו מרד. יגידו, אני רוצה שהרב יהיה הרמטכ"ל, לא אתה. הרב יגיד לנו אם לתקוף או לא. לא חייבים בשבת. זה לא פיקוח נפש. למה חייבים לתקוף בשבת? אפשר לחכות למחר. יהיה איזה מציאות. הדבר הזה יגיע יום אחד. זאת אומרת, יום אחד יהיה מצב שעל כל פלוגה נאמר יהיה רוב של חופשי כיפות, ואז פתאום יגידו איזה פקודה נגד הצבא, ואחד יצעק והשני יצעק, ופתאום תהיה לך מהפכה. מה אתם חושבים? ככה זה הרי כל המהפכות בעולם. איזה אחד מעיז לצעוק, השני מצטרף, השלישי, ופתאום, out of nowhere, פתאום נהיה לך מאומה גדולה, ונפלה הממשלה, כן? ככה זה עובד. זה המציאות. טוב, נחזור לעניין שלנו. עכשיו, כיוון שאצל החרדים, אף אחד לא יודע במי לבחור, כי כולם מתפצלים, האשכנזים התפצלו, עכשיו הספרדים התפצלו, אני אומר, מציאות כזאת היא ככה, שיש לי עכשיו חרדי א', חרדי ב', מבלי להיכנס לשמות. שניהם כביכול מייצגים את התורה. שניהם רוצים שיהיה כסף לישיבות, שניהם רוצים שיהיה פחות חילולי שבת, יכול להיות שאחד יותר ישר מהשני, יש פה מציאות, לא כל בני האדם שווים. אותי מעניין שני דברים, שאני הולך להצביע לאחד שיושב בממשלה, אני צריך שיהיה לו יראת שמיים, והוא דוגל בתורה או במצוות, ואני צריך שהוא יהיה ימני. אני לא מעוניין באחד שמעוניין להיות שמאלני וללכת להתחנף לרוצחים ולשמאלנים ולעשות איתם יד אחת שיחזיר עוד חלקים מארץ ישראל. שומעים מה אני אומר? לכן אני אומר, יש לך אחד שהוא גם כן חרדי, הוא גם כן ימני, הוא כבר מצעיר שהוא לא יעשה שום הסכמי אוסלו, שום דבר. אז איך אומרים? הרע במיעוטו. הרע במיעוטו. גם השני נגד חילולי שבת. יש לו גם כן מעלות, לא אומר שלא. אבל ברגע שאחד הוא אומר לך, אדוני, אני לא אהיה שמאלני, ואני לא יישב בכל מיני עסקי קנייה לערבים, ואני עדיין מייצג את החרדים, אז למה לי ללכת עם אחד שכבר הוכיח את עצמו כשמאלני? זו השאלה. הבנתם מה אני אומר או לא? אחד שכבר ישב בהסכמים שהחזירו אדמות של יהודים והביא את הרוצחים לתוך ארץ ישראל, ועכשיו הרב עובדיה גם אמר שזה לא היה על דעתו. מפורש, עכשיו בקלטת הרב עובדיה אמר, אני לא הסכמתי לזה. הוא היה מבין, לא אני. ברגע שהרב עובדיה אמר את זה, אז מה עוד נשאר פה? אני לא מבין מה. אחד כתב היום, למה שמתם את הוידאו הזה? קודם כל זה התפרסם כבר בכל הערוצים, אז כולם כבר ידעו מזה, זה לא היה איזה סוד. זה כבר בטלוויזיה, בערוץ, כל מיני ערוצים יראו את זה כבר בחדש. זאת אומרת, כל הארץ רעשה וגעשה. אבל נגיד שלא ידעו את זה, נגיד. אז מה השאלה בכלל? אז, מה, צריך להחביא את דבריו של גדול הדור? הרי כל החרדיות עשה לך רב, גדול הדור הוא הרב. ספרדים יש להם רב, הוא היה הרב הראשי מוסכם על כולם. כל הרבנים האחרים הגדולים בארץ הסכימו שהם לא ברמתו. כולם, כל אלה שהם יהיו גדולי הדור, אף אחד מהם לא טען מעולם שהוא גדול ממנו בתורה. לא בגיל, לא בתורה, ולא בהישגים בחיים, ולא בספרים, ולא בשום דבר אחר. אז כולם ידעו יש מלך. אז מה קרה? המלך נפטר לפני כמה חודשים, לפני שנה, אז פתאום כבר לא שייך מה שהמלך אמר, מה? יראו לך הקלטה, מראים לך מה אמר, מפורש, בשיחה נעימה, בסלון בטון, מה הסיפור? מה יש פה להתווכח? אני לא מבין. טוב, וכמו שאמרנו, בסופו של דבר, כל אחד יעשה מה שהוא מבין,
אני לא מחייב אף אחד, ולא מקפיד על אף אחד, ולא מכריח אף אחד. אני רק אומר מה שהשכל מחייב, לפחות מבחינתי. טוב, אנחנו מתקרבים לפרשת ויחי, עומדים לסיים את ספר בראשית. ספר בראשית, 2200 שנה של היסטוריה בספר בראשית. פרשת בראשית היא 1400 שנה. רק הפרשה הראשונה, בריאת העולם, עד שמגיעים לתקופת נוח, 1400 שנה ממייצגת. כל ספר בראשית, 2200 שנה. ספר ויקרא חודש. ספר דברים חודש. ספר בראשית, 2200 שנה. ללמדך שהתורה היא לא ספר היסטוריה. ספר היסטוריה מחלקים הכל בפרקים שווים פחות או יותר, פלוס מינוס כמה דפים. לא מדברים על תקופה של 2200 שנה בפרק אחד, אחר כך מדברים על תקופה של כך וכך וזה בספר שלם, בתקופה של חודש. תקופה של חודש, אני יודע מה, מעל 10 פרשות, תקופה של 2200 שנה, פרשה אחת. זה לא מציאותי, אלא מה? הכל לפי העניין. עד לתקופה הזאת של נוח, שהעולם התחיל מחדש, כל מה שצריך זה לספר לעולם את בריאת העולם, איך היה העולם, איך נברא העולם. מי הוא אדם הראשון וצאצאיו, איך התפלגה הארץ וכולי, מה היה בהתחלה, ומשם מה יש עוד להוסיף, מלבד העובדה שכולם היו עובדי אלילים, לא היה לעולם תוכן עמוק. יום אחד הקדוש ברוך הוא החליט למחוק את העולם, בא המבול, יצא נוח, מאז העולם בעצם התחיל, לפני 4200 שנה. הפרשה שלנו, ויחי, היא קודם כל מסיימת את חייו של יעקב אבינו. זאת אומרת, אנחנו עכשיו גומרים את התקופה של שלושת האבות של האומה היהודית, אברהם, יצחק ויעקב. יש שאלה. בפרשה שלנו אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. כתוב, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ויהי ימי יעקב שני חייו, כוונה שנות חייו, 7 שנים וארבעים שנה, 40 ומאת שנה. בקיצור, 147 שנים חייו של יעקב. ויקרבו ימי ישראל למות, ויקרא לבנו ליוסף. ועכשיו, פתאום, הפסוק מתחיל יעקב, פתאום נגמר בישראל. הרי ברור שיעקב אבינו שמו היה יעקב. בא מהשר של עשיו, נלחם בו כל הלילה, בסופו של דבר יעקב אילץ אותו לתת לו ברכה, אמר לו, לא יקרא שמך יעקב אלא ישראל, כי שרית עם אלוקים וכו', ככה כתוב בפסוק. זאת אומרת, הצלחת להחזיק מעמד נגד מלאך, שמך ישראל. אם שמו הוחלף לישראל, ההיגיון היה מחייב שמהיום והלאה כל הזמן התורה תקרא לו ישראל, כמו באברהם, לא יקרא שמך אברהם אלא אברהם. הגמרא אומרת, כל הקורא לאברהם, אברהם עובר בלב, עובר איסור מהתורה, כמו שבארץ, אברהם, אברהם, לא אומרים אברהם בארץ, אברהם אומרים. יש איזה אחד, אבי חג'ני, לפני 20 שנה עשה קלטת שמת מוות קליני. דקרו אותו, היה עבריין לשעבר, דקרו אותו עם סכין בלב, מת. לקחו אותו לבלינסון בפתח תקווה, הוא היה גר בפרדס כץ, מפרדס כץ בפתח תקווה, עברו באדום, עלו על המדרכות, הגיעו למחלקת טיפול נמרץ, ניתוח לב פתוח, איכשהו חייו ניצלו. בינתיים הוא היה מת, מת קליני, 43 או 45 דקות הוא היה מת, בלי דופק, בלי חמצן, דם נשפך לו בטונות מהלב, סכין לתוך הלב חדרה. אחרי שכבר כיסו אותו בסדין, פתאום, כבר הוא בדרך לקירור, פתאום הוא התעורר. זה דברים שקורים כל הזמן, כמעט ואין יום בעולם שלא קורה לפחות מקרה אחד כזה באיזשהו מקום בעולם. שהאדם, אף על פי שחוקי הטבע וחוקי הרפואה מגדירים שמי שמת מעל 6 דקות, אז ממילא הוא כבר נקרא מת. אין לו חמצן, דופק וכו', נשימה וכו'. אנחנו רואים שבדור הזה לכל כלל יש יוצא מן הכלל, והיוצא מן הכלל הוא כבר בעצמו נהיה כלל, מרוב שרבו המקרים. בקיצור, אבי חג'ני הזה מספר שהנשמה שלו עלתה לשמיים, התחיל המשפט שלו, ופתאום הוא שומע שאגה אדירה, אברהם, העם, העם, ככה, בקול אדיר. הוא אומר, מיד הבנתי שאני לא בעולם הזה. למה? כי בעולם הזה מעולם לא קראו לי אברהם. כולם קוראים לי אבי, מהיום שאני תינוק. ובבית ספר המורה קרא לי אברהם.
אברהם חג'אני נמצא. אברהם חג'אני נמצא. אברהם חג'אני כל יום. לא אומר אברהם המורה. אברהם, או אבי. פתאום קראו לי אברהם. מספר את כל מהלך המשפט שלו, מה היה? חזר לחיים. בקיצור, אסור לקרוא לאברהם אברהם. אבל שרה, הייתה שרי, נהייתה שרה. מאותו רגע לא קוראים לה יותר שרי. זאת אומרת, אנחנו רואים שברגע שמשנים שם של מישהו בתורה, אמרנו, זה יש לו שם חדש. והנה, ביעקב לא כך. לפעמים נקרא שמו יעקב, לפעמים ישראל, למרות ששמו באופן רשמי הוחלף לישראל. מה הסיבה? פעם היה רב אחד, קראו לו הרגת שובר, רבי יוסף רוזין, רוזין, רוזן, זה היה שם שלו. הוא היה לא סתם רב ענק בתורה, היה לו זיכרון פוטוגרפי, והיה לו מוח כמו של האוטיסטים, שאתם יכולים לראות מיליוני דברים בשנייה. הרי מה זה אוטיסט? מראים לו עכשיו עיתון שלם, ככה שנייה, סוגרים את העיתון ושואלים אותו, והוא אומר לך את כל מה שיש בעיתון. בערך בשנייה אפשר לקלוט כל כך הרבה אינפורמציה, כי הוא נשמה, הוא לא גוף. במילא, הרגע שעובר, היה לו מעלות שאין אותם לאדם רגיל. והוא היה יודע כל מיני דברים מתמטיים, משהו מדהים המוח שלו היה. עד כדי כך שהיו שואלים אותו כמה עלים יש על העץ, מיד היה אומר, תוך שנייה, כמה עלים? 20,762 עלים. היו רוצים לבדוק אם הוא לא מגזים או משקר, כן? אז מה היו אומרים? איך אנחנו יודעים שאתה אומר לנו את האמת? כל אחד יכול לזרוק מספר. היה אומר להם, תחתכו קצת עלים בידיים, תורידו, תגידו לי עכשיו, אני אגיד לכם כמה עלים יש, תספרו כמה יש לכם ביד, תראו את ההבדל. כך היו בוחנים אותו. זאת אומרת, הוא יצא לו שם בכל העולם של מה שהוא מביא. הוא חי לפני מעל 100 שנה. והוא שואל את השאלה הזאת, למה פעם אחת קוראים ליעקב יעקב, ישראל פתאום חוזרים ליעקב? התירוץ, שמעו טוב, כל פעם שהתורה קוראת לו ישראל, הכוונה לו ולכל צאצאיו. דברים שהם אמנם קשורים בחייו, אבל משפיעים על עם ישראל. וכל פעם שהתורה קרא לו אחרי זה יעקב, הכוונה רק לדברים שקשורים לחיים שלו. למשל, הפסוק מתחיל, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. זה יעקב, החיים שלו, הוא חי שם במצרים, מספרים לך על החיים שלו. ויהי ימי יעקב כך וכך, ויקרבו ימי ישראל למות. לא רק הוא הולך למות, כולם הולכים למות מצער עכשיו. הרי מה כתוב? שהפרשה הזאת היא פרשה סתומה. אתם יודעים מה ההבדל בין פרשה פתוחה לפרשה סתומה? בתורה, כל פרשה כתובה בסכמטי, בסגנון סכמטי שונה. מה הפירוש? אם מתחילים את הפרשה מתחילת השורה, מימין, וגומרים אותה באמצע השורה, זאת אומרת, נגיד, יש לך כך וכך שורות, שורה ראשונה התחלת, אות ראשונה, all the way, כל הדרך מצד ימין, אבל כשסיימת אותה, גמרת באמצע השורה. זאת אומרת, השארת חצי שורה ריקה. זה נקרא פרשה פתוחה. ואם התחלת באמצע שורה, לא הכל מתחיל מצד ימין, לפעמים מתחילים אמצע, וגמרת בסוף שורה, זאת אומרת, השורה האחרונה שכתבת, זאת אומרת, זה נקרא פרשה סתומה. אין, לא השארת רווח עד סוף השורה. זה נקרא פרשה סתומה. מה שואלים חז"ל, מה יש בפרשה הזאת שהיא סתומה? כיוון שנפטר יעקב, נסתמו ליבותיהם של בני ישראל. כי התחיל בעצם תקופת השעבוד. עכשיו אני אשאל לכם שאלה. יעקב כמה שנים היה במצרים? 17 שנה. הוא הגיע בגיל 130, נפטר בגיל 147. 17 שנה היה במצרים. בזמן שיעקב היה במצרים לא הייתה עבדות. יוסף הוא מלך, הכל מצוין, אין שום בעיה. אחר כך יוסף נפטר, לאט לאט קם מלך אשר לא ידע את יוסף, ולאט לאט התחילה העבדות. כמה שנים הייתה העבדות במצרים? 210. אז כל מי ששואלים, ישר עונה 210 שנים. אבל זה לא מדויק. 210 שנים היו בבני ישראל במצרים. היו אמורים להיות 400 שנה. אבל היו 210 שנים, יש כל מיני חשבונות מברית בין הבתרים, מלידת יצחק, איך עושים את החשבון של בערך 400 שנה בני ישראל היו במצרים, כלומר מתקופת יצחק
או מתקופת ברית בין הבתרים של אברהם, עושים חשבון בערך 400 שנה. כמה מתוך ה-210 שנים שהם באמת, מהרגע שיעקב הגיע למצרים, והם נהיו לעם, הרי יעקב הגיע 70 איש, 70 נפש, כמו שהפרשה הבאה, פרשת שמות, אלה בני ישראל הבאים מצרימה, 70 איש. שומעים יוכבת שהיא נולדה בין החומות, כאילו בכניסה היא נולדה, היו 69 נפשות, והיא משלימה ל-70, בסך הכל 70 נפש. שומעים? עכשיו השאלה היא כזאת. בזמן שיעקב נפטר, אחרי כמה שנים יוסף נפטר, בגיל 110, מתוך ה-210 שנים שהיו בני ישראל במצרים, חלק מזה יוסף היה בשלטון, וגם אחרי שיוסף נפטר לא מיד נהיו עבדים, לקח קצת זמן, זה גם היה בהדרגה, בהתחלה שילמו להם כסף. כמה באמת היה אושוויץ? כמה היה אושוויץ? זאת אומרת שהרביצו להם ועינו אותם ונתנו להם עבודת פרך ואין להם חיים ולקחו להם הכל. ממש ייסורי מוות. כמה שנים? 86. 86 שנה של אושוויץ. שאלתי עכשיו בהרצאה הקודמת שלי את הקהל כמה שנים היהודים היו במחנה העבודה אושוויץ. כמה שנים? אז חלק אמרו 5, חלק אמרו 6. 3. כמה שנים באמת היו היהודים מהרגע שפתחו את המקום הארור הזה עד ששחררו אותו האמריקאים והרוסים וכל מה שהיה שם? 3 שנים. כמה שנים באמת היו? אז אמרו 5. אולי 5, לא יודע, אני לא צריך לבדוק את זה, לא כל פרט אנחנו בקיאים, כן? זה בושה בכלל שאנחנו לא יודעים את זה, זה דבר שכולנו היינו צריכים לדעת. לא יותר מ3 או 4 שנים. אז בקיצור, כל האושוויץ שכל כך אנחנו מדברים עליו, יום השואה ומוזיאונים ואלפי ספרים וכולי, נגיד מקסימום 5 שנים. האושוויץ שהיה להם במצרים 86 שנים, שבתוכם לקחו להם תינוקות חיים והכניסו אותם בלבנים למות, סגרו עליהם עם מלט, ועינויי מוות היה להם, עינויי פרך נוראים. כמה? 86 שנה. עכשיו, למה התורה אומרת שיעקב היה במצרים 17 שנה עד שנפטר? הרי יודעים את זה, שפרעה שאל אותו בן כמה אתה, אמר לו 130, אמר לו חיי מעטים ורעים היו, הוא הגיע למצרים גיל 130, והתורה אומרת שהוא נפטר 147, כל טמבל מבין לעשות 147 פחות 130, יעקב היה במצרים 17 שנה. למה התורה צריכה לומר ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה? הרי זה פרט מיותר, ואין לנו פרט מיותר אחד בתורה. אין מילה מיותרת בתורה. ללמדך שה-17 שנים האלה הם שקולות כ-17 שנים שהוא היה עם יוסף. 17 שנים הוא טיפל ביוסף, עד שבגיל 17 זרקו את יוסף לבור והוא נעלם, וחשב שהוא מת. 17 שנים יעקב גידל את יוסף, 17 שנה יוסף השיב לו הכל מידה כנגד מידה. מה זה ויחי? גימטריה 34. ויחי, וו, 6, יוד, 10, חט, 8, יוד, 10, 34. 17 ו-17, אלה ה-34 שנים המאושרות בחייו של יעקב. כל שאר השנים שהוא חי, לא היו חיים טובים, סבל, איסורים, אחיו רודף אחריו, אנסו את ביתו דינה, יוסף נעלם לכל כך הרבה שנים, 12 שנה לא ראה אותו, הוא היה בבור, הוא היה בצוהר במצרים וכו'. כל זה, תחבר את זה מהחיים של יעקב. התקופה שבאמת היה לו חיים טובים ומאושרים, 17 שנה שגידל את יוסף ולמד איתו תורה יום יום, וה-17 שנים שהתאחד איתו במצרים וכו'. עכשיו השאלה היא כזאת. כתוב שיעקב, הרי החשבון הוא ככה, תראו. השיבוד, כמה שנים התחיל השיבוד? הרי כל עוד שיעקב נפטר, יוסף עוד היה חי, נכון? אז באמת, המצרים, מתי הם שיבדו את ישראל? יוסף חי 50 שנה אחרי פטירתו של יעקב. למעלה מ-50 שנה. זאת אומרת,
מהרגע שיעקב הגיע 17 שנה, ועוד 50 שיוסף חי אחרי זה בתור מלך, הנה לך כבר 67 שנים שלא היו עבדים. וגם אחרי שיוסף נפטר, כמו שאמרנו, לקח הרבה זמן עד שהתחיל העבדות. חשבון הסופי תעשו 210 שנה, שזה כל תקופת בני ישראל ומצרים, פחות 67, כמה זה? 143. 143, 143 שנים, פחות 86, 143, פחות 86, כמה זה? 57. זאת אומרת, יוצא ש57 שנים אחרי פטירת יוסף, בערך, הוא 56, עד, רק אז התחילה העבדות. זה לא עכשיו מהיום למחר, נפטר ה... שר האוצר היהודי, למחרת כבר הכניסו את היהודים לגטאות. לא, לקח תקופה. מתי הם התחילו לפתוח את העיניים המצרים? כמו שכתוב, שהתפזרו היהודים בכל ארץ מצרים. כל עוד הם ישבו בגושן, הרי לא היה אינטרנט, לא היה טלוויזיה, לא היה עיתונים, לא היה רדיו, לא היה כלום. אז באמת שעם שלם חי באיזה חלקת ארץ עזובה ונידחת, ללא חשמל, אין את מה שיש היום, לא רואים אותם בטלוויזיה, לא יודעים עליהם כלום. מה יודעים? לא יודעים כלום. כל המצרים חיים במדינה שלהם. אין אנטישמיות, כי אין את מי לסנוע כרגע. מתי התחילה הגזרה? פתאום ראו שכל מצרים מלאה ביהודים. אז אמרו, מחר תהיה מלחמה, אלה הרי לא אזרחי הארץ, אלה תושבים פה, הם באו לגור פה. מחר הם יתהפכו עלינו. יבואו אויבים, הם יעשו איתם יד אחת, הם השתלטו לנו על המדינה. ואז התחילו בפרלמנט של פרעה, איך לעצור אותם לפני שהם מאוחר. ככה זה התחיל. כל זה, זה תקופה, זה הכל תקופה, זה לא כמו שאנשים חושבים, הנה יוסף נפטר, למחרת התחילה העבדות. לא, לא. גם כתוב, היה כה מלך חדש במצרים, אשר לא ידע את יוסף, יש מחלוקת בחזל, אם זה באמת מלך חדש, או שזה אותו פרעה שנהיה מצורע, ומצורע חשוב כמת. אחרי שהוא התרפא, זה כמו שקם מלך חדש. טוב, נחזור לעניין שלנו. אושוויץ קרוב לחמש שנים. יעקב, קרוב לחמש שנים? הנה הוא בדק, אז הם צדקו הקהל, חמש שנים באושוויץ. טוב, אז יעקב מבקש עכשיו מיוסף. מה יעקב אומר ליוסף? הוא משביע אותו. אומר לו, תעשה איתי חסד ואמת, ואל תקברני במצרים. שומעים? אני אשאל אתכם שאלה. למה יעקב, קודם כל, מה זה חסד ואמת? חסד ואמת זה שני דברים שונים. חסד זה הפוך מאמת. אמת זה עכשיו אתה צריך לתת למישהו עונש, הוא עשה עבירה, אתה נותן לו עונש, זה אמת. חסד זה אתה נותן לו הנחה. אתה אומר לו, תשמע, אני מבין את המצב המשפחתי שלך, אני מרחם על זה, אני משחשב בך, במקום 20 שנה מאסר, אני נותן לך רק 7 שנות מאסר, נהגות טובה וזה, זה ירד ל5 שנים. בגיל צעיר מאוד תשתחרר, תוכל להתחתן, להקים משפחה. זה נקרא חסד. עשה איתך חסד. אבל אם נתן לך את כל מה שמגיע לך בדין, זה אמת. אז מה יעקב אומר לו? תעשה איתי חסד או תעשה איתי אמת? אם זה חסד, זה לא אמת. אם זה אמת, זה לא חסד. אלא יש מציאות שזה גם חסד, גם אמת. שחלק מהאמת זה חסד. שומעים? קודם כל, למה יעקב כל כך פוחד להיקבר במצרים? חיבו את הקבר יש גם בארץ. אלא אם כן הוא נפטר יום שישי לפני כניסת שבת. שלוש סיבות. סיבה ראשונה, רש"י כותב, הוא יודע, הוא רואה ברוח הקודש, שעוד מעט משה ינחית על מצרים מכת קינים. אז הקינים זה באדמה. אז הוא לא רוצה להיקבר במצרים בגלל קינים. סיבה שנייה, הוא יודע שלעתיד לבוא תהיה תחיית המתים, ומי שנקבר בחוץ לארץ, הקדוש ברוך הוא יעשה מחילות מתחת לים, מתחת לאוקיינוס, וכל העצמות של כל הצדיקים יתגלגלו לארץ ישראל, ואז תהיה תחיית המתים. ומי שכבר קבור בארץ ישראל, לא יהיה לו גלגול מחילות, אלא מיד יקום על רגליו. אז הוא לא רוצה להתגלגל. כתוב שיש כביכול הנשמה צער בזה שהעצמות מתגלגלות ועד שמגיע לארץ הקודש. חוץ מזה יהיה לו עיכוב גם, כבר יהיה ימות משיח, הוא יפסיד את כל האקשן.
אלה שבארץ מיד יראו את הגאולה מתחילתה על סופה, אלה שהתגלגלו במחילות, לא ברור בדיוק כמה זמן זה ייקח, אבל ודאי שיהיה להם עיכוב. ומה הסיבה השלישית? פחד שמצרים יעשו ממנו עבודה זרה. פחד. ידע, אני, הרי שבאתי למצרים, הפסיקו שנות הרעב. יוסף חלם חלום, 7 שנים טובות, 7 שנים רעות. יעקב אמר, איך שהוא נחת במצרים, היו 2 ברעב, מיד הפסיק הרעב. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ביטל את הגזרה. 7 שנים רעות התקצצו ל2. אז מיד המצרים אמרו, בא לנו איש קדוש לכאן. תראה, זה לא רק היוסף הזה צדיק קדוש ויודע לפתור חלומות. אבא שלו, מבחינתם, זה משהו אדיר מאוד זה. זה כן? אז ממילא המצרים כבר מאוד מאוד העריכו את יעקב. אפילו אתם רואים שפרעה ביקש ממנו ברכה. פרעה ביקש מיעקב לברך אותו. זאת אומרת, החזיקו מיעקב דמות רוחנית גדולה במצרים. ולא רק זה, יעקב ידע, עכשיו יקברו אותי פה במצרים, שמשה ינחית מכת קינים, כל המכות שמשה ינחית, הם הגיעו לארץ גושן? לא, רק על המצרים, לא היה על היהודים. ליהודים היה אור, מכת חושך, ליהודים יש אור, למצרים. דם, למצרים, לא ליהודים. כל המכות שהנחיתו זה על מצרים. מכת בכורות, מצרים מתו, לא יהודים. ממילא, יש דבר אחד שאתם כן צריכים לדעת. במכת חושך, הקדוש ברוך הוא מחק גם את היהודים שהיו רשעים. אלה שלא היה להם אמונה בו, 80% מהם נמחקו. רק 20% יצאו ממצרים. שומעים? במכת חושך, הקדוש ברוך הוא מחק את כל הרשעים שהיו מצאצאי יעקב, מבניו, מבני ישראל. זה הרבה לא יודעים. והזוהר גם אומר שגם הגאולה תהיה ככה. שלא כולם יזכו הרי להיגאל. כי כתוב, מפורש, הובא לציון גואל לשווה פשע ביעקב. רק מי שיחזור בתשובה, שומר שבת, כשרות, צניעות, נידה, בלי כל העבירות שעושים, בלי לגנוב, בלי לשון הרע, בלי רכילות, בלי כל הדברים האלה שאנשים עושים לפעמים. אדם שיהיה ממש בעל תשובה אמיתי, בלי בלוף, לא מה שנקרא באנגלית politically correct, אומר רק מה שרוצים לשמוע, אומר את האמת, דבק באמת, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי, הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבבו. שואלים אותך עכשיו במשפט אחד, תגיד, מה יהודי צריך להיות? המילה יהודי פירושו מודה, מודה על האמת ומודה מלשון תודה. מה יהודי צריך להיות? משפט אחד, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. לא רק ברחוב עושה הצגות, לא רק ברעיון בטלוויזיה משחק את עצמו צדיק, לא רק בתפילה בבית הכנסת עושה פרצופים ובוכה ועושה ככה עם הפאות שלו. לא, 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 לא. זה גם בשירותים הוא צדיק, גם בחדרי המיטות הוא צדיק, גם בכל מקום שהוא נמצא, הוא לבד, 2 בלילה, ביער, בדרך, במכונית, כל מקום הוא צדיק. הוא לא רק צדיק שיש לידו אנשים, כשהוא לבד הוא גם צדיק. והכל אצלו התיישר קו אחד עם הקדוש ברוך הוא. עשה, בטל רצונך מפני רצונו, כמו שכתוב בפרקי אבות. לא רק שאני מבטל את רצוני בפני רצון השם, שאני אגיע למצב שהרצון שלי הוא כבר אחיד עם רצון השם. שאני רואה מצד גאווה, מצד תועבה, שכל שונאי השם, כל הרשעים הכי גדולים בהיסטוריה, הולכים ערומים ברחובות לארץ הקודש, לעיר הקודש ירושלים, ואני לא מקיא מזה, סימן שעוד לא התקדשתי. מי שמתקדש רואה כזה דבר, הוא מתעלף, לא יכול לנשום, שהוא רואה את כל התועבה הזאת, של כל אנשי סדום ועמורה, איך הם מורדים בקדוש ברוך הוא בלי שום בושה, ועוד עומדים על מסעיות וכל מיני דברים שהם עושים, השם ירחם. אפילו באוגנדה, אוגנדה, איזה תורה יש להם באוגנדה, איזה רבנים יש להם באוגנדה, איזה ספרי מוסר יש להם שם. באוגנדה דיבר איזה נציג הקהילה, הייתם צריכים לשמוע, אחרי 5 שניות, 20 שניות לא יכולתי לשמוע אותו. כמה שניות שמעתי, אמרתי, בא לי להקים ממה שהוא תיאר, מה שעושים שם כל הגייז. וכל הקהל התחיל לצרוח ולצעוק, דברים נוראים. ומה? בארץ זה מקובל, זה מקובל.
אל תעשה מזה ביג דיל. מה קרה? לא קראתם בתורה מה קרה בסדום ועמורה? הרי מה היה החטא של סדום ועמורה? מלבד שהם היו גנבים, מה היה? משכבי זכור. תקראו מה היה. מה כל העבירות האלה היו? על מה הקדוש ברוך הוא כל כך כעס? שמשנים את סדרי הטבע, את סדרי הבריאה? זה עבירה חמורה, זה לא צחוק. ואני אומר גם בלי דעת, נגיד שלא הייתה דעת, לא הייתה תורה, לא יודעים, יש בורא, אין בורא, עזוב, אין דעת. מבחינת השכל מחייב, אתה רואה שבכל דבר בעולם בברא בין זוגות, זכר, נקבה, האיברים שלהם מתאימים אחד לשני. מבחינת שכל אנושי אתה רואה שהטבע מחייב, אפילו אם אתה לא מאמין בהשם. דרך אגב, מה זה אלוקים? אלוקים זה גימטריה הטבע, 86. הטבע זה 86, אלוקים עוד 86, עם היי, גם כן 86. בקיצור, יעקב ידע דבר אחד, אם אני אקבר במצרים, יעשו ממני אליל. יהפכו אותי לאלוה, אני לא רוצה שתהיה עבודה זרה בגללי. כמה צדיקים סובלים שחסידים שוטים באים על הקבר שלהם ומתפללים אליהם. ואומרים להם, תציל אותי רבנו, רבנו, בזכותך, ותחבר אותי לקדוש ברוך הוא, ותשלח לי זיווגים לילדים, ותתפלל עליי. כמה הם סובלים מזה הצדיקים? יש דבר אחד שבן אדם אומר, בזכות הצדיק שקבור פה, שהשם ירחם עליי, בזכות הזכויות שלו, בסדר? אז זה כמו שאתה אומר לשופט, תראה, הבאתי את העורך דין הכי ישר שיש, עורך דין הכי צדיק, בזכותו תתחשב בי. נו, בסדר. אז השופט עושה לך כבוד, כי יש לך עורך דין צדיק. אבל לעשות אותו אלוה? משה רבנו, מה כתוב בתורה? שהקדוש ברוך הוא לא גילה איפה הוא קבור. למה? היו הופכים אותו לאלוה, גמרנו, מי היה אכפת להם מהשם? משה היה נהפך, כל העולם, כל העולם היה בא לקבר של משה, משתחווים שם ומתפללים, מקריבים שם קורבנות, הופכים אותו לאליל. הקדוש ברוך הוא ראה את הנולד, הכביא אותו. רק מה, גם בימינו עושים את הדברים האלה. אנשים שחיו בדורנו, רבנים צדיקים אמנם, אבל הופכים אותם לאלוה. אבל תשמעו דבר אחד, אני אשאל אתכם שאלה. יעקב השביע את יוסף, כי ליוסף היה כוח. הוא היה צריך לומר לראובן, הוא הבכור. יהודה הוא בעל הכוח. יעקב פנה ליוסף, כי יוסף הוא בממשלה. הוא שר האוצר, יש לו כוח. הוא יכול לדאוג שיעקב ייקבר במערת המכפלה, במערה שקנה סבו אברהם אבינו. עכשיו יעקב אומר ליוסף, תשאבה לי שתיקח אותי לשם. ויוסף מקבל את השבועה והכל טוב ויפה. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אם יעקב פחד מכינים, הרי כינים לא הלך לארץ גושן. אז מה רש"י אומר פה? הרי הכינים הלך רק למצרים. אז אדרבה, יעקב היה צריך לשמוח שהכינים לא באים אליו. אז מה אכפת לו להיקבר במצרים? מה זה משנה איפה הגוף הולך? הרי במילא הנשמה זה רק מה שחשוב. ואם תגידו, טוב, בסופו של דבר תהיה תחיית המתים, אז אני יש לי חדשות בשבילכם. בארץ יש ויכוח גדול אם מותר לתרום איברים ל... איך קוראים לזה? אמי? כרטיס אמי? אדי. אדי, אדי. כרטיס אדי. כרטיס אדי, לא יודע מאיפה בא השם הזה אדי, אולי זה ראשי תיבות של משהו, אולי זה על שם איזה נפטר שתרם איברים, אולי זה איזה חוק שהעבירו, לא יודע, צריכים לברר מאיפה בא השם הזה אדי. אבל זה לא קרייזי אדי שרימה פה את כל אמריקה. בקיצור, הכרטיס הזה, יש מחלוקת רבנים אם מותר לחתום עליו לפני שנפטרים. כי הכרטיס הזה מתיר לרופאים להוציא ממך איברים מהגוף ולתרום אותם לאנשים שיכולים להינצל בזכות האיברים שלך. אחד חסרה לו כליה, השני חסר לו ככה, והוא ככה, וזה רשתית לעין. כל אחד... מה? של אדי בן דרור. אדי בן דרור? כן, שסבל מספקת כליות והיה צריך תרומת כליה. אדי בן דרור. אמרתי לכם, תמיד בארץ קוראים את החוק על שם איזה מקרה. יש את החוק של דרומי, שי דרומי. פרצו לו ערבים, כל יום גונבים לו כבשים. כל יום פורצים, גונבים לו כבשים. הוא לא יכול לעשות כלום. יום אחד ירה בערבי, הרג אותו. כל הארץ רעשה וגעשה. השמאלנים ישבו שבעה על אותו ערבי רוצח גנב. ועשו הפגנות ששי דרומי להוציא אותו להורג, או לכל הפחות לדאוג שהוא לא יראה אור יום. ואז כל הארץ רעשה וגעשה, מה זה הגנה עצמית? פורץ לי ערבי באמצע הלילה לחווה, מאיפה אני יודע שהוא בא רק לגנוב? אולי בא גם לשחוט אותי, במיוחד שהיה אז גל טרור.
ואחרי כל הוויכוחים, חכמי חלם החליטו לזכות אותו והעבירו חוק שנקרא חוק דרומי. אני לא מבין איך בכלל הייתה מחלוקת על דבר כזה. הרי התורה אומרת לך מפורש, גנב בא במחתרת, מותר לך להרוג אותו. אחרי שהוא הסתובב וברח, זה כבר משהו אחר. אז עכשיו הסכנה היא רק כסף, לא חיים. ירית לו בגב, התורה אומרת, בא עם הפנים אליך, מאיפה לי לדעת אם הוא בא לגנוב או במעתוך הלחץ הוא לא ידקור אותי? מאיפה אני אמור לדעת? מתי אני ידע? אחרי שידקור אותי? אדם עכשיו בסכנה בתוך סלון ביתו. איפה בעולם? אתם יודעים שבטקסס, אם אתה נכנס לאדמה של מישהו, רק לאדמה, והוא יורה בך, אין שום עונש. יש אחד שהתלמיד שלי בישיבה פעם, יום אחד הוא מספר לי שהוא היה נהג בחברת מובינג, חברת הובלות. היה לו להעביר בית מניו יורק לטקסס. נוסעים ימים בכבישים עם המסעיות, בסופו של דבר הגיעו 1:30 בלילה לאיזה חווה בטקסס. לפי הכתובת שהייתה להם, אז לא היה ווייז וכל הדברים האלה. הגיעו בסופו של גיהנום, הגיעו לחווה בטקסס. עכשיו צריכים לדפוק בדלת. דופקים בדלת, פותח פתאום איזה קובו אחד, הצמיד לו רובה ישר לראש. אמר לו, "Don't shoot!" הבוכרי צעק, "Don't shoot!" אומר לו, מה אתה עושה? עכשיו הוא גם ככה בקושי יודע אנגלית, ואותה אנגלית של הקובויים הדרומים האלה שם, בכלל קשה להבין. אמר לו, moving, moving. בנס לא ירה בו. אחר כך הוא אומר לי, רק אחר כך הבנתי איזה מזל היה לי. למה? אם הוא היה הורה בי, אין לו מה לפחד בכלל. מה? הוא על האדמה שלי ב1:30 בלילה, הרגתי אותו. זה החוק, טקסס. שמעתם? אבל אצלנו חכמי חלם כל כך כואב להם שמחבל נהרג בזמן שבא לגנוב מיהודי, שהיו צריכים חודשים כל השמאלנים, היפי נפש, הבוגדים האלו, ככה לדבר איך למצוא דרך שהערבי יוכל לבוא בביתך לגנוב. שלא יהיה לו סכנת חיים חס וחלילה לאחמד. אחמד שוחר שלום, מידת שוחרת שלום. שמעתם איפה אנחנו חיים? זה מראה שבן אדם אין לו תורה, הוא הופך למוח של בהמה. לבהמה בשוק יש יותר שכל ממנו. זה לא משנה כמה תוארים יש לו באוניברסיטה. מה זה משנה? חסרים כאלה פלגמטים באוניברסיטה? הרי כל הזמן הם באים להתעמת איתי, מתווכחים איתי, אני אומר לו, תקרא ברמב״ם, דף ברמב״ם, הם לא יודעים לקרוא. אנשים מהאוניברסיטה, תיתן לו לקרוא רמב״ם בלי ניקוד, הוא לא יודע איפה שמים פסיק, איפה נקודה, חצי מהמילים הוא לא מבין. העיקר יש לו את העוז והבושת פנים, עזות פנים, לא בושת פנים, הלוואי שהייתה לו בושת פנים. יש לו את העוז, את העזות פנים לעשות צחוק מבחורי ישיבה, שיודעים באלף דרגות מעליו עברית. הבנתם מה נקודה פה? הוא יש לו נאומים ודרשות, אבל לקרוא רמב״ם הוא לא יודע. הרי מה אמרה אשתו של אורי זוהר, שבזמן שהיא הייתה שמאלנית הדוקה והיה לה תוארים מאוניברסיטאות וכו'. איך היא חזרה בתשובה? הרי שנתיים היא סירבה, בעלה כבר שומר מצוות, בעל תשובה והיא מסרבת לשמוע. הרב אמר לו, תשאיר רמב״ם בבית ותלך. מהסקרנות היא תדפדף, היא תראה מי זה רמב״ם, ואז היא תבין שאתה לא איזה טמבל שמדומיין, כן? והיא עודתה אחרי זה, שהתחילה להסתכל ברמב״ם, והתחילה לקרוא כמה שורות ברמב״ם, והתחילה להבין שהיא בעצם לא מבינה כלום. ככה היא מודה. עם כל התוארים, היא אמרה, אני המלומדת, בוגרת אוניברסיטאות, עם כל השומר הצעיר וכל המסורת שלי, ואנחנו מלח הארץ, כן? לא הבנתי כלום. אז אמרתי לעצמי, אם הדברים זה שפה כזו רמה וכזה אינטלקטואלי, יש כאן משהו. ומתוך סקרנות התחילה לקרוא וללמוד היום היא הרבה יותר חרדית ממנו, ככה הוא מעיד. שומעים? מה הנקודה? כל עניין של השכלה תורנית. או שטבור ועם הארץ, הרי כתוב כבר, אין עם הארץ חסיד. לעולם לא תמצא אדם שהידע שלו ביהדות זה אפס והוא צדיק. אין כזה דבר. גם אם אדם מטבעו הוא טוב, הוא לא יודע מה נחשב עבירה, מה לא. אדם שהוא מכבד את ההורים שלו, חילוני,
כל יום עובר עשרות איסורים מהתורה בכיבוד אביהם. אחד שלא מכבד את ההורים שלו אין בכלל מה לדבר, כן? אני מדבר אחד שהוא יהיה, איך מה שנקרא בארץ, ילד טוב. משהו. איך הוא עובר עבירות? יושב בכיסא של אבא שלו. אבא שלו מדבר, הוא חותך אותו. אבא שלו אמר איזה משהו, הוא מתקן אותו ליד אנשים. הוא לא יודע הלכות. הוא לא יודע מה מותר, מה אסור. אבא שלו אמר לו, לרד תקנה לי משהו מהסופרמרקט, עזוב אבא, אני עייף. הוא לא יודע מה חייבים, מה לא חייבים. הוא לא יודע כלום. הוא רק יודע, סך הכל הוא ילד טוב. מה זה ילד טוב? הוא לא מרביץ לאבא שלו ולוקח את המפתחות של הרכב וחוזר בארבע בבוקר, כמו הרבה אחרים. הוא ברוך השם מבקש רשות לקחת את המכונית. זה נקרא ילד טוב. זאת אומרת, אבא שלו ואמא שלו מוכנים ללכת לאיזה חתונה בתל אביב, והוא יש לו תוכניות עם החברה שלו, הרומניה, שהגיעה אתמול מבוקרסט. קריסטין. כן, קריסטין, הוא לא יודע איך תקרא לה, אנה, לא יודע מה. והוא עכשיו רוצה ללכת עם אנה לעשות עבירות, והוא אומר, אבא, במיטוטה ממך, אקח היום את מפתחות המכונית. ואבא שלו אומר, כן, אופירי, אנחנו ניסע במונית. זה נקרא ילד טוב. אבל מה הילד שומר מצוות אומר, אבא, חס ושלום שאני אקח את המכונית ואתה תיסע באוטובוס במונית. איך יעלה כזה דבר? אבא שלי ייסע באוטובוס ואני ייסע במונית? אני אסתדר אבא. לא, לא, פירי חמודי, קח את המפתחות. חס ושלום, אבא, מה זה? זה לא כבוד הורים. הבנתם? טוב, נחזור ונסיים את העניין הזה. יעקב ידע כזה דבר. בארץ גושן ודאי שלא יהיה קינים. כי המכות באו על מצרים, על הרשעים. אלא מה? אחרי שהמצרים יראו שהקינים ייקה במצרים ולא ייקה בארץ גושן, זאת אומרת יעקב קבור שם, ולשם לא הגיע הקינים, זאת תהיה הסיבה העיקרית שיהפכו אותו לאלוה. בגלל זה יעבדו אותו. תגידו, תראה מה זה צדיק, אפילו איפה שקברו אותו, המחלות לא באו לשם. כמו שהיה עם בנו של רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר, שהוא קבור לידו במירון, שאחרי שהוא נפטר, הייתה עיר סמוכה שם שקראו לה אחבור, ואנשים שם לא נתנו לקבור אותו, לא נותנים, שאומרים אישית לוחצת. למה? אמרו מהרגע שהגופה שלו נמצאת במעליית גג, הפסיקו הזאבים לטרוף את התרנגולים ואת הכבשים. ביטוח, הקדושה של הגופה של הצדיק מגנה על כל המקום. לא נתנו לקבור אותו, בסוף נאלצו לקבור אותו בערב יום כיפור, שעה לפני תחילת הצום, שהם היו עסוקים, לא היה להם זמן עכשיו לשמור. בשקט לקחו אותו, המסכן, הייתה לו לוויה קטנה. לא כמו אחר, רבי שמעון בר יוחאי, ברוך השם, 2000 שנה אחרי פטירתו, כל שנה באים לקבר שלו בלג בעומר, אומרים 500,000 איש. על זה הגמרא אומרת, צדיקים גדולים במותם יותר מבחייהם. לכן יעקב אמר, אם אני אשאר במצרים יהפכו אותי לאלוה, הדבר האחרון שאני רוצה שיעשו אומן גם עליי, שיבואו כל העולם להשתחוות לקבר שלי ולהתפלל שם, זה לא מה שאני מעוניין. יעקב רצה להיקבר בארץ הקודש. יש שאלה, האם בכלל זה מעלה להיקבר בארץ הקודש? מעלה לעלות לארץ הקודש, לחיות בארץ הקודש, אחרי שנפטרת שיביאו את הגופה שלך לעבר הקודש, זה מצווה, לארץ הקודש, זה מצווה או עבירה? מה אתם אומרים? עבירה. תעלו את מי אתה שואל. אם תשאל את המקובלים לפי הזוהר, אין בזה מעלה, להפך, זה מתמה את הארץ. אם תשאל הלכה, הלכה. מעשים יום יום, לוקחים גופות לארץ, מטוסי אל על כל יום לוקחים מכאן גופות לארץ. הרבה אנשים כאן קנו קברים בארץ שהם נפטרים, מביאים אותם לארץ. זאת אומרת, הלכה רואים שמביאים גופות כל הזמן לארץ. השאלה, איך זה מתיישב? הזוהר אומר שאחרי שנפטר הגוף, נפטרת, שהאדם נפטר, אז יש גופה, אז אדרבה, זה מתמה את הארץ להביא גופה. הגמרא אומרת, מעשה ברבי קצרה ורבי אלעזר שהיו מהלכים בפילי. פילי זה הכוונה שער, שמחוץ לטבריה. ראו ארון של מת, שבא מחוץ לארץ להיקבר בארץ ישראל. הביאו כנראה מסוריה. אמר לו רבי קצרה לרבי אלעזר, מה הועיל זה שיצא נשמתו בחוץ לארץ ובא להיקבר בארץ ישראל?
למה מבזבזים? לא לשכוח, אז לא היה רכבות, לא היה מכוניות, לא חברת קדישה עם הלימוזין השחורה, עם הווילונות, לא היה את כל זה. היו מביאים אותו על חמור, איך מביאים גופה? על חמור קושרים אותה טוב, או על גמל, או סוס, זהו, איך מביאים? או עם עגלה וסוס, כן? היו מביאים את הגופות ככה, אומר, מה עכשיו כל הטרחה הזאת, בשביל מה? הרי הוא נפטר שם, שקברו אותו שם. אני קורא עליו, אומר רב קצרה, ונחלתי שמתם לתועבה. הנחלה שלי, שמתם אותה לתועבה. מה זאת אומרת? זה כתוב בירמיה ב' פסוק ז'. בחייכם לא עליתם. בחיים, בזמן שהייתם חיים, אתם לא עולים לארץ הקודש. שומעים? ותבואו ותתאמו את ארצי במיטתכם. אחרי שאתם מתים, חשוב לכם לבוא לארץ הקודש. כאן מדובר בזמן שלא הייתה יחסית סכנה. היו חיים חכמים בארץ, לפני 2,000 שנה, התנאים הקדושים, כל הגליל הייתה מלאה בהם. זאת אומרת, אפשר היה לחיות, אפשר היה לשמור תורה ומצוות, ולא היה כל שתי דקות איזה ערבי דוקר אותך או דורס אותך עם מכונית. זאת אומרת, לא היה המצב של היום. וממילא, כשאדם יש לו את האפשרות לעלות לארץ הקודש, איזה סיבה יש לו לא לעלות? אדרבה, זה מעלה גדולה, אפילו ללכת 4 צעדים בארץ הקודש זה מצווה. אומר לך, אמר לו רבי אלעזר, כיוון שנקבר בארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא מחפר לו, שנאמר, וחיפר אדמתו עמו. זה מופיע בדברים למד ב', פסוק מ"ג. זאת אומרת, עכשיו שסוף כל סוף קברו אותו בארץ, נכון, מלכתחילה עדיף לבוא חי לארץ. ולהיקבר אחרי שנפטרת בארץ, בארץ. לא לחכות להיפטר ואז שיביאו את הגופה. אבל אם אסור, איך אומרים בדיעבד? מעשים יום יום שעושים את זה. הנקודה הייתה, אם האדם הזה מקבל עונש על זה שהוא ציווה להביא את הגופה שלו לארץ, התשובה היא לא. הגמרא בתלמוד ירושלמי, מסכת כלאיים פרק ת' אומרת, אולה, אולה היה המורה. היה רגיל לרדת מארץ ישראל לבבל. כשהגיע זמנו למות בבבל, התחיל בוכה. אמרו לו, מה לך בוכה? הרי אנו מעלים אותך לארץ ישראל. אמר להם, ומה זה יועיל לי? מה זה מועיל לי שתיקחו את הגופה שלי לארץ ישראל? מאבד אני מרגלית שלי, הכוונה, את הנשמה שלי אני עומד לאבד, בארץ טמאה. ואינו דומה הפולטה בחק אמו, כן? לפולטה בחק נוכריה, לא דומה אחד שמוציא את נשמתו בארץ הקודש, בחק אמו, כוונה עם האדמה, לפולטה בחק נוכריה. זה לא אותו דבר. עכשיו, למשל, יש שאלה בהלכה, מה רמת הקדושה של תינוק שאימא שלו התגיירה בזמן שהיא הייתה בהיריון? זאת אומרת, אבא שלו טוני, אימא שלו קריסטין, ועכשיו אימא שלו קריסטין התעברה מטוני, ראש המאפיה, או טוני הפרופסור באוניברסיטה, אין נפקמינה, ועכשיו פתאום הקריסטין הזאת נחתה עליה רוח ממרומים והחליטה להתגייר. בזמן שהיא מתגיירת, מה דינו של טוני ג'וניור, זה שבבטן, מה דינו? האם הוא נהפך ליהודי באופן טבעי, או כשהוא נולד יום אחד צריכים לגייר אותו? תשובה, הוא כמו איבר בגוף אמו, כמו שהכליות, בזמן שהיא תובלת, נחשב שכל הגוף שלה טבל, גם הוא. אז הוא גם כן ממילא יבלט כבר יהודי לכל דבר. האם אפשר לומר שקדושתו היא אותו דבר לזה שאם אמא שלו התעברה אחרי שהיא טבלה במקווה? התשובה לא. הגמרא אומרת, אין דומה אורתו בתומעה ולדתו בקדושה, לאורתו בקדושה ולדתו בקדושה. פירוש, שאם היא התעברה אחרי שהיא כבר נהייתה יהודייה מיהודי, אז ממילא הוא התעבר, העיבור שלו כבר יהודי. זאת אומרת, בזמן ההתהוות שלו כבר נהפך ליהודי, לא אחר כך התגייר. יש לו דין של יהודי מלידה לכל דבר. אבל ממילא בזמן שהוא התאווה מגוי, מזרע של גוי, ורק אחר כך אמא שלו התגיירה, זאת אומרת, אורתו לא הייתה בקדושה.
אבל לדעתו הייתה בקדושה, כי כבר גמרנו, כבר יש לה את הקדושה של יהודים. ויש עוד מצב שהאימא התעברה אחרי שהיא כבר יהודייה, וגם ילדה אחרי שהיא יהודייה. זאת אומרת, יש לנו שלושה מצבים פה. האימא התעברה כגויה, ילדה כיהודייה. האימא התעברה כיהודייה, וילדה כיהודייה, שומעים? ויש מצב נוסף, שהיא התעברה כגויה, וילדה כגויה תינוק, ואחרי זה התגיירה. מה עושים התינוק? חייבים גייר אותו. אבל יש בעיה. כשמגיירים אותו, זה לא גיור סופי. צריכים לחכות עד שהוא יהיה בר מצווה או בת מצווה, אם זו בת. ובזמן הבר מצווה או הבת מצווה, בית דין שואלים אותו או אותה, אתם מקבלים על עצמכם לחיות כיהודים, כן או לא. אם אומרים לא, אנחנו לא רוצים להיות דתיים, אנחנו רוצים משחקי מחשב, רוצים כל מיני דברים, רוצים זה, כמו הדוד ויני. יש להם הרי דודים, ויני, אני יודע מה, כל מיני כאלה, אנטונינו, כל מיני. אז עכשיו הם מצחן ביניהם, יש להם דוד באמריקה, באיטליה, יקחו אותם, יתנו להם קצת ספגטי. הוא לא מעוניין להיות יהודי, גידלו אותו עכשיו באיזה מקום, השם ירחם. אז הוא בא לבית דין, אומר, אני לא בחרתי להיות יהודי. אמא שלי רוצה שתהיה יהודייה. מה אכפת לי שהחליפה את השם שלה מקריסטין לבטיה? זה לא בעיה שלי. אני רוצה להיות עם דוד ויני בוונציה. מיד הרבנים מכניסים לו ביתה בישבן, מעיפים אותו לוונציה, חוזר להיות גוי. אבל אם אומר, בטח שאני רוצה להיות יהודי. מה זה? נולדתי יהודי ואני אהיה יהודי. אומרים לו, אתה מקבל על עצמך את כל המצוות? אומר, כן. אז הגיור שלו נגמר. זאת אומרת, כל הילדים האלה שנולדו מאמא גיורת, היום מנסים למנוע את זה, הבתי דין לא מסכימים לגייר נשים בהיריון. עדיף, כי זה סתם כאב ראש, אחר כך צריכים לברר אחר כך וזה. מעדיפים, עכשיו מה קורה, אבל במילא זה לא כל כך מונע, כי יש כאלה שאחרי, שיש להם כבר ילדים, יש כאלה באות להתגייר ויש להם כבר תינוק. אבל התהליך של גיור הוא ארוך, איך זה 9 חודשים נראה? לא, התהליך של גיור הוא ארוך אצל האימא, אצל התינוק כבר מגדלים אותו כיהודי, הוא לא צריך... לא, אתה אומר שהיא נכנסה להיריון, 9 חודשים לוקח, נכון? כן. אבל התהליך של גיור זה 3 שנים לוקח, לא? אז איך, כאילו? לא, היא כבר למדה, התחילה ללמוד הרבה הרבה הרבה, אבל יש לה בעל גוי. מה היא תעשה בינתיים? לא אלה ילדים, כל השנתיים האלה שהיא לומדת יהדות. היא בלילה אחת שתתה קצת יין עם בעלה טוני, והכנסה להיריון, ועכשיו יש לה ילד. מה, מה, מה היא תעשה? מה היא תעשה הפלה? בגלל שהיא מתכננת עוד שנה להתגייר? עכשיו התינוק, אין מה לעשות, זה מעשים יום יום, זה כל הזמן קורה, תדעו לכם, הרבה מהמקרים זה בחורות. חוץ מזה יש כאלה שיש להם חבר ישראלי, והוא יראה להם את פני היהדות, כי הוא כבר שומע קצת, יש לי הרבה כאלה שמקשיבים להרצאות שלי, ופתאום נתקעים באמצע, יש להם חברה גויה פה באמריקה או באירופה או לכל מיני מקומות או בארץ, ועכשיו תוך כדי שהם מתחזקים בדת והתחילו להניח תפילין וכבר באים להרצאות וזה, הם עדיין בתאווה שלהם עם הקריסטין שלהם. אז מה קורה? לפעמים הקדוש ברוך הוא מרחם עליהם, לפעמים אין עליהם רחמים, והם מכניסים את הגויה להיריון, ועכשיו בגלל שהם מתחילים להתקרב לדת, הם יודעים שאסור לעשות הפעלה אפילו עם האישה גויה, כי זה רצח. גם לרצוח גוי אסור. סרט הדיברות כתוב לא תרצח לא רק יהודים, גם גויים אסור לרצוח. אז ממילא הם נתקעים עכשיו במצב ביש. הם יודעים את האמת, הם יודעים שהם לא יכולים להתחתן איתה, ועכשיו הם מביאים גוי לעולם, וחרב עליהם עולמם. אלא מה? לפעמים יש מקרים יוצא דופן שהגויה הזאת כבר נהייתה לא פחות מהם צדקת. מה הפירוש? היא גם שומעת הרצאות. במיוחד שאני נותן הרבה הרצאות באנגלית. אז ממילא רוב הגויים, פולנים, רוסים, כמעט כולם מדברים אנגלית. יש לי גיירים שבאו מפולין במיוחד להתגייר כאן ועשו עלייה לארץ. בגלל שהם יודעים אנגלית, זכו לשמוע אותי ביוטיוב או באינטרנט, וממש למדו להיות רבניות. אתם צריכים לראות איך הם חיים. הם נראים כמו חסידות ממאה השערים. כיסוי ראש הרמטי, צניעות הרמטי, כל היום תהילים, כל היום הרצאות. אוי לנו מיום הדין, מהבושה שיעמדו המאות גויים האלה שזכינו לגייר מההרצאות, ואנחנו נעמוד לפניהם, והקדוש ברוך הוא יגיד לנו, תתביישו לכם בני אברהם, יצחק ויעקב, תראו את אלה, זה בן של עשיו, זה בן של ישמעאל, זה בן של לא יודע של מי,
ותראו איך הם נהיו, ותראו איך אתם מתפנקים. רוצה להיות מודרני. איך הם באים, איזה מסירות נפש, מדהים, ממש מדהים. טוב, בקיצור, נסיים בזה שיעקב ידע את הפסוקים, והעליתי אתכם מקברותיכם עמי, והבאתי אתכם אל אדמת ישראל, מדובר על אלה שנקברו בחוץ לארץ, זה מופיע ביחזקאל למד זין, פסוק י' ב', ואחר כך כתוב, ונתתי רוחי בכם, וחייתם. אלה שנקברו בארץ, מיד חוזרת להם הרוח. ביום שקמו, חזרה להם הרוח. אלה שקבורים בחוץ לארץ, כמה שיותר רחוק, ייקח יותר זמן. את כל ההפתעה האדירה הזאת שעכשיו תקום, תחשוב שתהיה צדיק, הרי רק צדיקים קמים, כתוב, ורבים מישני אפר יקיצו, רבים אבל לא כולם. עכשיו תאר לך שאנחנו בעזרת השם יתברך נזכה להיות צדיקים מספיק, שיהיה לנו את הזכות לקום בתחיית המתים. תקום עכשיו, אתה מנקה את האבק, אתה מסתכל, אתה לא מבין מה, אתה לא, אז ייקח לך זמן להקל מה קורה. טוב, אתה עכשיו כאילו שקמת מזה חלום ארוך מאוד. עכשיו אתה מסתכל מסביבך, אתה רואה אחד ככה עם טלטלים, אתה רואה עוד אחד. מי אתה, אדוני? קוראים לי דוד בן ישי. אני הייתי מלך ישראל. מי אתה? אני שאול. אני גם כן הייתי מלך ישראל. מי אתה? אני רבי עקיבא. בן יוסף. וואו, אתה מקבל אלם. אלה שבחוץ לארץ, עד שיתגלגלו, עד שיגיעו לארץ, עד שתיכנס בהם הרוח, בינתיים כל המומנט של ההפתעה ייגמר. ומאלה שכבר יגיעו, אני לא יודע כמה זמן ייקח, זה לא כתוב במפורש, אולי כתוב ולא ראיתי. יכול להיות שמסתם ייקח איזה חודש, אולי יותר, עד שכל העצמות יתגלגלו ויגיעו מתחת לאוקיינוס לארץ, ועד שתכנס, שהם כבר יקומו, כבר כולם יהיו חופרים, איך אומרים, מסתובבים, אברהם, יצחק, משה, יהושע, דוד, כולם כבר מסתובבים, כל הצדיקים, אומרים, הם יבואו, יגידו, מה הולך פה? יגידו, מה, איפה, מאיפה באתם אתם? אנחנו כבר חודש עם דוד המלך, את כל התהילים, גילה לנו את כל הסודות של תהילים. משה רבנו סיפר לנו בדיוק מה היה שם עם קורח. אברהם אבינו סיפר לנו בדיוק דברים עכשיו על ישמעאל. תחשבו איזה דור יהיה. פתאום אתה תדבר עם כל הענקים האלה שקראת עליהם בתנך. זה דניאל הנביא, זה יחזקאל, ישעיה יספר לך איך הנכד שלו מנשה שרדף אחריו וחתך אותו לחתיכות. כל הסודות פתאום תבין. פתאום תראה את הרוגי המלכות, אלה שמתו על קידוש השם, פתאום תראה את רבי יוסף קארו, פתאום תראה את הארי הקדוש. רק מהתרגשות, אנשים התעלפו. לכן אלה שלא רוצים לקבר בחוץ לארץ, לא רוצים להפסיד את כל האקשן. כזה דבר מתרחש בארץ הקודש, ואנחנו רק נגיע עוד חודש. לכן יעקב אמר לו, אני משביע אותך שתקבור אותי בארץ הקודש. הנה אביך חולה, אומרים לו, ליוסף. יעקב ביקש את החולי. עד יעקב לא כתוב על אף אחד בתורה שהיה חולה. יעקב אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אדם מת בלא חולי, אין הוא מיישב את בניו. אין לו זמן לעשות צוואה, לחלק שווה בשווה את הרכוש, או איך שהוא ירצה. מתוך כך שהוא חולה, קודם מותו, יש לו זמן לעשות צוואה, יש לו זמן לברך את כולם, להיפרד מכולם, אולי צריך למכור את הביזנס, אולי צריך למכור קצת אדמות, צריך קצת זמן. לפני שאתה לוקח אדם מהעולם, תשלח לו מחלה, או לכל הפחות זקנה, שזאת אומרת לאט לאט הוא מתקרב אל המוות, הוא נובל. יעקב היה החולה הראשון בעולם, שנאמר, הנה אביך חולה. יוסף מביא את אפרים ומנשה מיד לברכה מיעקב אביו הצדיק, לפני שהוא עוזב את העולם. כתוב שיעקב ברך אותם, אבל כתוב שיעקב ברך את יוסף. איפה ראינו שיעקב ברך את יוסף? הרי כתוב שהוא ברך את הנערים. המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים, וידגו לרוב בקרב הארץ. איפה הוא ברך את יעקב? תשובה, שמברכים את הבנים שלך שיהיו צדיקים ויהיו לעם וייצאו מהם כל מיני גדולים, אין ברכה יותר טובה בשבילך בעולם מזה. שמברכים שהבן שלך יהיה איזה עורך דין, או אני יודע מה, איזה שחקן כדורגלן, או איזה דוגמנית, לא עלינו, אין לך כללה יותר גדולה מזאת.
שלא יהיה להם תורה, לא דרך ארץ, לא שום דבר, סתם חיים פה בעולם הזה כמו בהמות, יום אחד נפטרים, שום דבר לא יצא לך מהם. הרי כתוב ברא מזכה אב, הבן שלך מזכה אותך, בן שלך שעושה מצוות מזכה אותך, בן שלך שעושה עבירות מחייב אותך. באים אליך בשם אומרים, תראה איזה פלגמט השארת בעולם, אתה לא מתבייש, אין לך איפה להתחבא מהבושות. תסלח לי הקדוש ברוך הוא, אני מצטער, אם הייתי יודע שככה הוא ישלחו אותו לבית ספר חילוני וככה הוא יצא, תאמין לי שלא הייתי עושה את זה. איפה הבן אדם מתחבא מהבושה שיראו לו את הבנים שלו עושים עבירות יום ולילה אחרי שהוא נפטר מן העולם? מנוחה לעולם לא יהיה לו. אבל שיראה שהבנים שלו רבנים גדולים, צדיקים, מזכי הרבים, יש להם גמחים, עוזרים למסכנים, מתפללים כמו שצריך, נאמנים לקדוש ברוך הוא, יש לך ברכה יותר טובה מזאת? תדעו לכם דבר אחד, הברכה שהוא בירך את הבנים של יוסף, זו הברכה של יוסף, לכן כתוב בתורה שהוא בירך את יוסף. כי בטח שהוא בירך את יוסף, הוא מברך את הבנים שלו. הדבר האחרון להיום, זבולון ויששכר. זבולון ויששכר, כתוב שיעקב בירך את זבולון לפני יששכר, למרות שיששכר היה יותר מבוגר מזבולון, ותמיד הולכים מהמבוגר אל הצעיר. גם כן משה רבנו בברכות שלו בירך את זבולון לפני יששכר, זה נגד החוק, הוא היה צריך לומר קודם כל יששכר, אחרי זה זבולון. מה מיוחד ביששכר? יששכר יושב אוהלים, לומד תורה. מה מיוחד בזבולון? זבולון מלשון זבל. מה זה זבל? שמזבלים את האדמה, זה נקרא פרטלייזר, מזבלים את האדמה, שמים לאדמה דשן, וזה מדשן את האדמה, ולכן היבול יוצא הרבה יותר טוב. זאת אומרת, פרנסה, מממן, מאכיל את יששכר. יש כזה דבר ביהדות שנקרא הסכם יששכר וזבולון. מה זה הסכם יששכר וזבולון? זאת אומרת, זבולון משלם את ההוצאות של יששכר, יששכר לומד תורה, שניהם מקבלים שכר מלא על התורה. אבל האם באמת זה ככה? השאלה שאנחנו צריכים לענות ובזה נסיים, למה גם משה וגם יעקב הקדימו את זבולון? כתוב סמך זבולון בצאתך, כתוב סמך זבולון בצאתך, זבולון הולך לעבוד, יששכר באוהליך. זבולון הולך לעבוד, סמך זבולון בצאתך, ויששכר באוהליך. אוהליך הכוונה במקום שלומדים תורה, יעקב אשתם יושב אוהלים, מסבירה התורה, יושב לומד תורה. זבולון הולך לעבוד. מה, ממתי אומרים לעכשיו איזה איציק אחד בארץ, החליט לעשות הסכם עם אחיו, יש לו אח, רוני ואיציק. איציק הולך לעבוד בתל אביב, רוני יושב בישיבה, בעל תשובה, איציק מממן אותו, רוני אומר לו, או אבא שלהם אומר להם, אומר לו, איציק, כשאתה נוסע לתל אביב, תהיה שמח. מה יענה לו איציק? אבא, אני יכול להיות הכל אבל לא שמח. זה שאני הולך, עושה כסף, אני זוכה לממן את אחי, הכל טוב ויפה. אבל איך אני יכול להיות שמח במקום כזה פרוץ? כולם שם חצי ערומים, אין שם דרך ארץ, אין שם תורה, אני לא יכול להתקדש, מנהטן, תל אביב, פריס, לונדון. איך אני יכול להתקרב לקדוש ברוך הוא במקומות כאלה? לס וגאס, סן פרנסיסקו. זה שאני הולך, זה כבר כללה, וזה את הפך תאכל לחם. מי מקבל ברכה מרב גדול, קל וחומר יעקב אבינו ומשה רבנו, שאתה הולך לעבוד, תהיה שמח. זה איך אומרים, לועג לרש, שם מלח על הפצעים. אלא מה, יש כאן סוד ענק, תלמדו את הסוד הזה, זה היה שווה לכם לבוא היום. כתוב בגמרא ובבא בתרא, אם אני זוכר נכון, כתוב, גדול המעשה יותר מן העושה. מישהו שגורם לאחרים לעשות מצוות, שכרו יותר גדול משלהם. הם מקבלים שכר מלא על המצוות ועל התורה שהם לומדים, ואני שגרמתי להם לעשות את המצוות, מקבל יותר מהם ונחשב יותר מהם גם. שמעתם? מי שמחזיק לומדי תורה, לא כמו בארץ כל היום מייללים וצורכים ונופחים מהבוקר עד הלילה נגד תלמידי הישיבות, אם היה להם גרם של שכל, רבע של גרם, היו עומדים בתור,
שהיו באים האברכים להיכנס עם הגמרות לישיבה בבוקר, להתפלל, היה אומר, בואי נה אחי, שמע, אתה לא מכיר אותי, אבל אני מכיר, אני מוכיר לך הרבה טובה שאתה לומד תורה ומקיים את העולם, אני רוצה קצת שותפות איתך בזכויות שלך, קח צ'ק, קח כסף, לא משנה מי אתה, העיקר שאתה לומד תורה, כבר תן לי להשקיע בך. רוב האנשים לא מבינים את זה ככה, לא רק שלא נותן לו כסף, יורק עליו. אומר לו פרזית, איזה עולם של שקר, איזה פשע נוראי פה מה שקורה פה. אין לך כפויות טובה יותר גדולה מזה. בתורה כתוב שלומדי התורה מקיימים את העולם, כל העולם מקבל בזכותם, ואלה הפרזיטים האמיתיים הולכים ויורקים עליהם, וקוראים להם פרזיטים. גמרא אומרת, אמר הקדוש ברוך הוא, כל העולם ניזון בשביל חנינה בני, רבי חנינה בן דוסה, והוא די לו בכף של חרובים מערב שבת לערב שבת. כל העולם אני מאכיל בזכות הצדיק הזה, בזכויות שלו, ותראה איך הוא חי חיי דלות, מסתפק במועט. זאת אומרת, רואים מציאות שבזכות הצדיקים הרשעים אוכלים, אבל קל וחומר, לא רק אוכלים, בזכות הצדיקים הם חיים. מה, איפה הראיה? אברהם אבינו בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, אולי יש 10 צדיקים בסדום? סדום זה יותר גרוע מסן פרנסיסקו של היום, זה מנהטן, סדום, כולם רשעים, אלפים של גייז, כולם שם גנבים, כולם שם עובדי עבודה זרה, רשעים, רוצחים, נואפים, אישה חיה עם שני גברים, גבר חי עם כמה נשים, סדום ועמורה, לא סתם בארץ קוראים לכאלה עבירות מעשה סדום, בבית המשפט השלום, או בבית המשפט בחיפה. מאיפה הם הביאו את הביטוי הזה, עשה בה מעשה סדום, או עשה בו מעשה סדום? זאת אומרת, הם בעצמם מבינים שזה מעשה סדום, אבל הארץ מלאה בכזו סדום. אז אברהם אומר לקדוש ברוך הוא, אבל אולי יש כאן בין המיליונים שחיים כאן 10 צדיקים. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אם יהיו כאן 10 צדיקים במקום הזה, אני אבטל את הגזרה על כל העיר. כל הרשעים, כל הגייז, כל המחללי שבת, כל הגנבים, כל הפוליטיקאים המושחתים, יקבלו עוד 20-30 שנה לחיות בזכות אלה הכמה צדיקים שיש כאן, שלומדים תורה והם ישרים. ולא היו שם 10 צדיקים. אבל אם היו, השם אמר לאברהם, אני מבטל מכל העיר את הגזרה. לא אמר לו, אני אציל רק את 10. אברהם אמר, איך תערוק צדיק עם רשע? אברהם לא ביקש להציל את כולם. ממתי אברהם עורך דין של כל הפושעים והנואפים? אברהם אמר, איך תערוק צדיק עם רשע? הוא חשב רק על הצדיקים שגרים שם. גם במנהטן יש כמה צדיקים, גם בווגאס יש כמה צדיקים, גם סן פרנסיסקו יש כמה צדיקים, גם בתל אביב יש כמה צדיקים. אז מה, אם אתה רוצה להחריב את הערים האלה שמורדות בך, אתה רוצה גם את הצדיקים לקחת איתם? השם אמר לאברהם תשובה אחרת, אמר לו, אל תדאג, אם יש שם 10, אני אמחל לכל המקום. וואו. תראו מה זה כוח של צדיקים, ומה אומרים להם בארץ? פרזיט, אתה לא הולך לצבא, אתה לא עובד. איזה דברים קורים בעולם שלך, הבורות זה פשע הכי נורא שיש. הבורות גורמת לאדם להיות כל כך בחושך, שאפילו הוא כל כך משוכנע שהוא צודק, יום אחד הם יגיעו כל אלה שדיברו נגד הרבנים ונגד אלה שלומדים בישיבות, יגיעו, יעמדו מול בורא עולם, והקדוש ברוך הוא יגיד להם, כל מה שהיה לך זה בזכותם, ובוא תראה מה עשית. הוא בעצמו יערוק את עצמו, כי גם חילוני שמישהו עשה לו טובה, לא נעים לו לתקוע לו סכין בגב, כי זה לא שייך לדעת, זה כבר אם אתה בן אדם או שאתה בהמה. גם יבוא ערבי עכשיו מחבל מהחמאס, אמרתי, נתתי דוגמה, נתקע לו האוטו, פנצ'ר, גשם שוטף, עצרת עם כיפה, עזרת לו להחליף גלגל. אתה לא יודע שהוא רוצח. אתה לא יודע שהוא כבר רצח כמה יהודים. אתה רואה ערבי, עצרת, אתה עוזר לו, בן אדם, נרטב בגשם, בוא נה מוסטפה, בוא אני אעזור לך, תלחץ פה, הנה יש לי כאן, יש לי כלים, יש לי מקדחה חשמלית, החלפת לו גלגל, יגיד לך תודה? יגיד לך תודה. נגיד שעכשיו הוא בדרך לפיגוע, ואתה באת עכשיו, הוא יכול עכשיו לתקוע לך את הסכין, לא יהרוג אותך. למה? יגיד, זה יצא גבר איתי, היהודי הזה, אותו אני לא הורג, אני ארוג אחרים עוד 10 דקות.
אבל יהיה לו קשה להרוג אותך. וכבר היו דוגמאות כאלה, הרי נתתי פעם דוגמה בשואה, שהיה אחד, היה לו חנות שוקולדים, בליל הבדולח שרפו את כל חנויות השוקולד ברחוב, כל הממתקים, הכל. הוא אומר לבן שלו בבוקר, בוא נלך נראה מה נשאר לנו מהחנות, הרי שרפו את כל החנויות של היהודים בגרמניה שם. הוא אומר לו הבן, מה עכשיו נשאר, סתם נלך נאכל את הלב. אמר לו, תשמעו טוב, אמר לו, בוא נלך נראה. עוברים ברחוב, רואים את כל החנויות שרופות. אש יוצא מכל חנות אשן. מגיעים לחנות שלהם באמצע הבלוק, החנות שלמה, לא נגעו בחנות. המזוזה עומדת, פותחים את החנות, כל השוקולדים, כל הממתקים, הכל שם. לא מאמינים למראה עיניהם, איך ייתכן? עשרות חנויות, כל הבתי כנסת שרפו, איך לא נגעו בחנות? אומר לו הבן לאב, תשמע טוב, אני חושב שעכשיו זו הזדמנות בשבילנו להרוויח הרבה כסף, כי אין לנו יותר מתחרים. תשלש את המחירים, ככה כולם מחר יבואו, יצטרכו סוכר, יצטרכו תה, קפה, כל מה שצריך. אנחנו היחידים פה. אמר לו האבא, תתבייש לך. יהודים איבדו את כל עולמם, לא נשאר להם כלום, אתה רוצה שננצל אותם בשביל להתעשר על האדם שלהם? כל המחירים אותו דבר. שעה 11 בבוקר מגיע נאצי עם ג'יפ. מעשה שהיה, הנאצי נכנס לחנות, הוא בא עם הכובע שלו עם המדים, אומר לו שלום אדון, כך וכך, מכיר אותו הנאצי. הוא אמר, טוב, כנראה לנו הכינו עונש מיוחד, הם לא נגעו לנו בחנות. הוא אומר לו, אתה בטח מתפלא איך החנות שלך היא היחידה שנשארה שלמה בכל האזור פה. אומר לו, אני מאוד מתפלא באמת, מה קרה? אומר לו, איך ששמעתי שהתחילו ללכת עם לפידים לשרוף בתי כנסת וחנויות של יהודים, מיד נקחתי את המכונית שלי, נסעתי לכאן ועמדתי כאן עם הרובה שלי כל הלילה ושמרתי לך על החנות, עם המדים. כל מי שבא לשרוף לך את החנות, אמרתי, יש פקודה בחנות הזאת לא לגעת. ככה החנות שלך ניצלה. אתה לא זוכר אותי, הוציא את הכובע. אומר לו, אתה באמת מוכר. אומר, לפני כמה שנים אני הייתי מספק שוקולדים לחברת כך וכך. הייתי בא לכאן עם מסעית, הייתי מביא לך שוקולדים, סוכר, ממתקים. אתה היחיד שהתנהגת אליי כבן אדם. יצאת לעזור לי מהמסעית, נתת לי תמיד מים לשתות, שאלת אותי איך אני מרגיש. איך ששמעתי את זה, הלב שלי לא נתן, נאצי, נאצי רוצח, הלב שלי לא נתן שישרפו לך את החנות. באתי כל הלילה, בחינם עמד שם כל הלילה לשמור על החנות של היהודי, בזמן שהנאצי הזה מסתם כבר הרג יהודים לפני ואחרי, כן? זה לא איזה עכשיו איזה צדיק, כן? תראו מה זה הכרת הטוב. אפילו חילוני יש בו את המושג הזה, לא להיות כפוי טובה למי שעוזר לי. כן, אז מה הנקודה פה? שיעמוד מול בורא עולם ויראו לו שכל מה שהיה לו בחיים זה בזכות לומדי התורה, וטיל שלא פגע בו אלא פגע לידו זה בגלל שבבניין שלו היה גר איזה אחד שלומד כל היום וכל הלילה גמרא ובזכותו הוא ניצל. הוא יערוק את עצמו מהבושה, הוא יגיד, תראה מה זה, אני חייתי בזכותו וכל יום ביזיתי אותו כל החיים, איזה אוי לבושה, אוי לחלימה. אומרים לך חז"ל, שמע טוב, הקדימו את זבולון ליששכר, כי זבולון מימן את יששכר, בזכות זבולון יששכר למד תורה. זבולון קודם ליששכר. כל גדול המעשה, מעשה הכוונה גורם לך לעשות, מעשה יותר מן העושה. הבנת? כמו מכוון, מכוון אותך, יש מעשה אותך לעשות מצוות, גורם לך לעשות. גדול המעשה יותר מן העושה. שומעים? יותר, זה דבר שהרבה לא יודעים אותו. עכשיו אם יש לך הרבה כסף, אתה מחלק לעוד אחד שלומד ועוד אחד, ואתה מממן דיסקים, והדיסקים האלה עכשיו הולכים ויהודים חוזרים בתשובה ומתחילים ללמוד תורה. כל התורה שילמדו בא לך לחשבון, ואחר כך נהיה להם ילדים והם שמים אותם בישיבות והם לומדים כל היום עד 10 בלילה, כל בא לך לחשבון. יום אחד יהיה לך נכדים ונינים, זה כבר שבט של אלפים. אתה כבר בכלל בעולם הבא 100 שנה, כל ראש השנה פותחים לך את החשבון. אדון פלוני היקר, זוכר שמימנת פעם דיסקים? יצא מהם 10 בעלי תשובה, תראה כמה יש להם, 1,000 נכדים, נהיה להם כבר 10,000 נינים, כי
כמעט כולם חרדים, שומרים תורה ומצוות, כי גידלו אותם כמו שצריך בזכות הדיסק שמימנת, או בזכות איזה דיסק, איזה וידאו שתרגמת, ואנשים ראו את זה בשפה שלהם. לא יאומן כיסו, אני עוצרים אותי פה אנשים ברחוב, מדברים איתי רוסית. הם חושבים שאני מדבר רוסית, הם לא הרגישו שהם ראו את הסרט שלי, 4 שעות סרט תורה ומדע, דובבו, הורידו את הקול שלי, שמו קול ברוסית. הם חושבים שזה אני דיברתי, הם לא מבינים שעכשיו מישהו תרגם אותי לרוסית. עוצרים אותי ברחוב לא פעם ולא פעמיים, מדברים איתי רוסית שוטפת. אני אומר לו, לא מדבר רוסית. או, אני ראיתי אבל את הוידאו שלך. דיברת רוסית? התחיל לדבר איתי אנגלית, התחיל לשמוע מצוות. זה שתרגם, זה שמימן את התרגום, זה שהתנדב לתרגם. אין לך סוף לשכר שלו, הוא בכלל לא יודע אפילו. בכלל לא יודע, אין יום שאני לא מקבל אימיילים מאנשים שמעולם לא ראיתי אותם. לא קרה כזה יום 20 שנה כבר. כל יום, אתה לא מכיר אותי, אבל אני מכיר אותך. אנשים נפגשים איתי בכל מיני מקומות. אתמול הייתה איזו אישה שבכלל היא גרה בירושלים. היא באה פה אתמול לאנגלווד, לניו ג'רזי. היא אומרת, אני מרגישה שאתה אח שלי. אני כל יום שעות על גבי שעות מקשיבה לך, בוקר, צהריים, ערב, לפני השינה, בבוקר, באוטובוס, בעבוד, כל מקום. אתה בחיים שלך לא ידעת מי אני עד היום, אבל אני כבר שמעתי אותך 2,000 שעות. שומעים? עכשיו, איך היא שמע אותי? מישהו חילק דיסקים שם בירושלים, אחד מהם הגיע ליד שלה, גילתה אותי, הלכה לאתר שלי, התחילה לשמוע הרצאות משם יום-יום. מי מקבל את כל השכר? זה שנתן לה את הדיסק, זה שמימן את הדיסק, הכל הולך אליו. דיסק של דולר יכול להביא לך 100 מיליוני מצוות. רק בזה להשקיע, רבותיי, רק בזה להשקיע, בזיכוי הרבים. זיכוי הרבים. ספרים גם טוב, אבל לאף אחד אין סבלנות לקרוא. יש היום ספרים מצוינים, כל מיני רבנים מביאים הרבה הוכחות, ספרים משובחים עם תמונות יפות. כל ספר עולה איזה 30-40 דולר היום, ולייצר את זה גם עולה הרבה כסף. א', זה עולה פי 20, פי 30 מדיסק, וב', אף אחד לצערנו הרב בדור הזה אין לו סבלנות. 1 מ-100 יש לו סבלנות לקרוא ספר מתחילתו עד סופו. כמעט ואף אחד אין לו סבלנות היום לקרוא. הכל זה וירטואלי, הכל רוצים אנשים לראות, לשמוע, צלילי, מוזיקה, זה המציאות. אין לאנשים, יש בעיות קשב. אתה צריך כל הזמן להביא להם תמונות, להביא להם שירים, מוזיקה. ראיתם הסרט האחרון שעשיתי? כל שנייה המסך מחליף תמונה. למה זה? מתי היית צריך לעשות הרצאה של 45 דקות ולשים שם 1,000 תמונות? כן, כי זה רע שתופס את הבן אדם לשבת, לא לזוז. כי כל רגע יש משהו חדש, ככה העולם נהיה, עם כל האינטרנט, עם כל המדיה. אין לאנשים סבלנות לראות את אותה תמונה יותר מ5 שניות. כבר 5 שניות, אני זוכר בסרט הקודם שלי, חיים אחר המוות, היה שם אולי איזה מעל 100 תמונות, סרט של 2 ומשהו, מעל 100 תמונות, מתחלפות כל הזמן. אנשים התחילו לכתוב לי, משעמם, אין תמונות. אמרתי לבן אדם, אומר לי הבן אדם, מה, אני כל דקה משהו, החלפתי תמונה. אמרתי לו, לא מספיק, צריך כל 20 שניות תמונה חדשה. היום זה כבר נהיה כל שנייה. אנשים אלה, זה המציאות של העולם. אתה רוצה לתפוס את האנשים, אתה צריך לתפוס אותם במה שיעבוד, לא מה שעבד פעם. ספרים כבר לא עובד היום. מי שכבר חצי חזר בתשובה, בסדר, אז הוא כבר בא לישיבות, לומד, אז הוא מתחיל להתרגל לקרוא. רוב האנשים אין להם סבלנות. הכל שמיעה וצפייה היום. וגם כן, הוא גם עוצר, הולך, חוזר, שומע עוד קצת, הולך, חוזר, שומע עוד קצת. 30 שעות הרצאות על דיסק בדולר, ובארץ זה עוד יותר זול. בארץ עכשיו שמנו מכונה, מה שעולה הדיסק, שקל ומשהו לדיסק. בארץ שקל ומשהו לדיסק. כל מי שרוצה דיסקים בארץ, 054-842-0242, שחר שמאי, זה הטלפון. טלפן לא יזמין ממנו, מ-100 ומעלה. 100 ומעלה מחיר עלות, שקל ומשהו לדיסק. תודה רבה, לילה טוב. Thank you.